ליפשיץ, אני שליחת חב"ד בקטמנדו, ואני אישה ברת מזל. כמה אנשים אתם מכירים שכל החלומות שלהם התגשמו? כשהייתי קטנה, הייתי מערבבת פאזלים. הייתי לוקחת חתיכה בקופסה אחת וחתיכה בקופסה אחרת, ומנסה לחבר. הגננת שלי הייתה אומרת לי, חמילה, זה לא מתחבר. אבל אני הייתי מתעקשת שכן, זה כן מתחבר. תמיד חלמתי גם על שולחן שבת גדול, עם מלא אורחים ושירים ודברי תורה ומלא אוכל. בבית חב"ד, שזכינו להקים בקטמנדו, בעלי חזקי ואני, אנחנו זוכים לחבר פאזלים שונים כבר 14 שנה. דתיים וחילונים, צעירים ובוגרים, מכל העדות, מכל המינים. בשולחן שבת מגיעים אלינו מאות אנשים, יושבים, מדברים, אוכלים, והכל מתחבר. תאמינו לי שהכל מתחבר. הפעם הראשונה ששמענו את השם נפאל, הייתה כשהציעו לנו לצאת לשם לשליחות. 4,000 בתי חב"ד הקים הרבי מלובביץ' ברחבי העולם, ואותנו רוצים לשלוח למקום שיש בו עוני מחפיר, תשתיות לקויות. המים לא תמיד זורמים בברזים, ורוב שעות היום אין חשמל. למה? כי רק אנחנו מספיק משוגעים להסכים. אחרי הכל 20,000 מטיילים ישראלים מגיעים לשם בשנה. מישהו חייב להיות שם בשבילם. ביי. גלגלתי את המילה על הלשון ואמרתי לחזקי, נפאל, זה אותיות של נפלא. שום דבר רע לא יכול לצאת מזה. אמרנו כן. Look out, you see Makado. That's the fifth highest mountain in the world, 27,766 feet. Enjoy the view. Thank you. כבר במטוס אני מתחילה להבין למה אנחנו נכנסים. כיסאות קרועים ללא ריפוד, דיילות בלבוש מרושל. מדי פעם איזה מישהו לוקח את הרמקול של הקברניט ומתחיל לחלל בחליל בלגן. אבל מחוץ לחלון, הנוף הכי יפה שראיתי בחיים. הפסגות המושלגות של ההימלאיה, רכס האנפורנה, האברסט, ההר הכי גבוה בעולם, שם אני הולכת לגור. ופתאום אני רואה שמישהו מסתכל עליי, בחור ישראלי, המטוס היה מלא בישראלים. סליחה, רצינו לשאול אותך. אתם הרב הרבנית של נפאל, כן? כן. אנחנו רב הרבנית של נפאל. ופתאום אנחנו לא רק חזקי וחני ליפשיץ מרחובות, אנחנו הרב הרבנית של נפאל. וביציאה לשדה תעופה הכי מבולגן בעולם, פתאום אנחנו רואים שעומדים אחרינו עשרות ישראלים, ומצפים שנכוון אותם לטאמל, לרוב התיירים. אתם מבינות, זה אחד הדברים הכי יפים, מדהימים שקורים בשליחות של הרבי. ברגע אחד צומח ממך מנהיג, מפקד. אנחנו מגיעים אל הטאמל ומרגישים שחזרנו 500 שנה אחורה בזמן. בלי של צבעים וריחות וקולות וצפירות הנהגים, עם צביקה הקטן שלנו בידיים במזוודות, אנחנו הולכים לחפש בית שיהיה בית חב"ד. עם אור ראשון של בוקר, אני יורדת לרוכל וקונה ממנו את השטיח הכי כתום וזוהר שיש, שמה אותו במרכז החדר, לוקחת את כל התמונות והקישוטים שהבאתי איתי, והנה פתחנו בית חב"ד בקטמנדו. ואז גם הבנו שאם אנחנו רוצים שאנשים ירגישו בבית בבית חב"ד שלנו, אנחנו צריכים לגרום לזה לקרות. אנחנו צריכים לגרום להם לקחת חלק בבישול, באפייה, בקליית המודעות, בקישוט המקום. והפאזל הבלתי אפשרי הזה מתחיל לרקום צורה. וכולם מרגישים בבית בבית חב"ד. יואו, איזה בית חב"ד מהמם, אימא'לה, יואו, הרבנית, אני אומרת לך, הייתי בכל בתי חב"ד בעולם, כן? בתאילנד, וייטנאם, קמבודיה, לאוס, אבל אין, כאן זה הכי הרגשה של בית בעולם. הספה הזאת מדהימה, וואו, הכיתות האלה שלכם, כאילו אתם כאלה מגניבים, ואת בכלל, כאילו בשיער והגילים, התכשיטים, ואת אין, כאילו, רגע, עליכם עשו את הסדרה קטמנדו?
עבד תל אביב 2 שנים, סביון 2 שנים. זה רמי, בוס שלי, אומר לי, חוזרת נפאל, זה יש בית קבב, זה כסקי רבי, זה מבקש עבודה. Mucho papel con el tío, chuman בקבל, אוצ'ה. אני יודעת בשל, יודעת נפו, דבר עברית. זה אולי מטבח צריך? לא צריך. אולי נפו צריך? לא צריך. אולי ילדים יש, אולי ילדים יש טפל, ילדים יש? לא יש. יש טפלת. 21 יום לא התקלחתי. ישנתי באוהל, ואכלתי אורז לבן 3 פעמים ביום. אני חייבת שניצל. והרבנית? תגידי, זה נראה לך אמיתי יותר. שוחיים שלי בלב את... תקשיבי, זה טלפתיה שבינינו, כי אני בדיוק באה לשאול את השאלה הזאת. נראה לי אמיתי. כן, גם אני. כן. אבל איך יכול להיות אמיתי, היא דוסית. תכלס. בת כמה היא אומרת לך? אני בת 50. יש לה 5 ילדים. איך אפשר לגדל פה 5 ילדים? את יודעת כמה כסף הם מקבלים? זאת תקרימה לי איתה לים של כסף, ואומר לך ים של כסף. אחרת למה שיגורו כאן? זה מדהים, באמת. טוב, איזה כיף. הנה רוני, הגענו, הנה בית חב"ד. חני? אם לא אכפת לך אני אשאר בחוץ, אני לא רוצה להדליק אף אחד. זה בסדר גמור. תני לי דקה. מה תגידי על זה, אמא? הבת שלך בבית חב"ד. אני לא מבינה למה את מתעסקת עם המיסיונרים האלה, רוני, מה את מנסה להרגיז אותי? מה מצחיק? לא, סתם. חשבתי על אחר. אוקיי, תקשיבי. זה בשביל שתרגישי טוב, תודה רבה. וזה בשביל שתרגישי בבית, זה קצת חם. מה זה? זה אוזני המן חמים מהתנור. אורי מאו? אלא אם כן את ירושלמית. את ירושלמית? צהלה? אז חג שמח, תרגישי קצת בית. תודה, וואי, בבית שלי לא מכינים אוזני המן, אבל תודה רבה, אני אשמור את זה למחר פשוט. אני לא מסוגלת לבלוע כלום כרגע. אז בואו נכין לך כוס תה. לא, זה בסדר, גם מחר, מוקדם. תודה. רוני, איך שאת רוצה. יש כאן מסעדה וספרים ותה. מתי שאת רק רוצה תבואי, אנחנו כאן. כן, ממש תודה רבה הכל. בכיף, תרגישי טוב. תודה. ביי. יש לי משהו עם אלה שלא מתחברות בקלות, אלה שקשות להשגה, אלה שבטוחות שאני כאן כדי להחזיר אותם בתשובה. ידעתי שהיא תבוא שוב. היה בה משהו ברוני שחיפש חום, משהו בעיניים שלה זרק לבית. ובאמת אחרי 3 ימים היא נכנסה סתם ככה, פתאום באמצע היום. היי, רוני, מה העניין? בדיוק חשבתי עלייך. מה שלום, איך את מרגישה? הרבה יותר טוב, תודה. יופי, מעולה. לא היה לך סטרקסיס, אז אני מקווה שזה בסדר. איזה שטויות לא צריכה להחזיר לי. לא, אמא שלי אומרת שמי שלובב ולא מחזיר יותר גרוע מגנב. טוב. אמא יודעת, הכי טוב. כן, בטח. טוב, אז ממש תודה רבה, אני אלך. מה פתאום, חייבת לי כוס תה? אני כבר הולכת להרתיח את המים. אז לכמה זמן את כאן, רוני? בעיקרון יש לי ויזה לחודש, אבל נראה. אז מה, עם מי את גרה כאן? עם בעלי חזקי ו5 ילדים שלנו. יש לך 5 ילדים? וואו. ומה בעלך, מה הוא עושה פה? בעלי הוא הרב של בתי חב"ד בנפאל. הרב של נפאל? זאת אומרת שאת כאילו הרבנית. אני לא אוהבת לקרוא לעצמי רבנית. אני חני, זה הכל. אני ממש מצטערת, אני לא היה לי מושג, אני דיברתי איתך על איפור ועל תכשיטים ועל איפור, ולא בירכתי פה על שום דבר, אז אני ממש... רוני, זה בסדר. אני אוהבת לדבר על איפור, ואני אוהבת לדבר על תכשיטים, ואת לא צריכה לברך. ועכשיו בואי לחדר ותספרי הכל על ניו זילנד. זה הרבה חם.
נהיינו חברות טובות. היא הייתה מגיעה לבית חב"ד יום-יום, היינו יושבות, מדברות. אחרי סעודת שבת היא נשארה עד 2 בלילה. סיפרה לי הכל, על החיים שלה, על המשפחה שלה, על אמא שלה, שהייתה אישה קשה מאוד. דיברנו על הכל, גם על דת. עד לאותו רגע לא היה לה שום קשר לדת. היא הייתה בטוחה שכל מה שקשור לדת זה ממבו, ג'מבו, כישופים, דרך לעשות כסף על חשבון אחרים. אני חושבת שמשהו אצלה השתנה בזמן הזה. לא ברגע אחד, בתהליך. ככה זה אצלנו אנשים, הכל קורה בתהליכים. סיפרתי עליו שהרבי מלובביץ' היה הפמיניסט הכי גדול שיש. הוא זה שטבע את המושג עקרת הבית, עיקר הבית. הוא גם זה שדאג שאת בית חב"ד הקימו זוגות, בעל ואישה. הוא ידע שיש דברים שרק אישה יכולה לעשות. עם השנים והאירועים שעברו עלינו, למדתי שחיוך של אישה יכול לרפא. ואם לא לרפא, אז לפחות להקל על פצעים של גוף ושל נפש. כמו למשל באירועים האחרונים שעברו עלינו. מיד כששמענו על סופת שלגים קשה שמשתוללת באנפורנה, נכנסנו לנוהל חירום בבית חב"ד. זה השלב שבו מנתקים את כל התחושות האישיות הקשות שיש לנו. אנחנו מבינים שהנפגעים הם חבר'ה שישבו אצלנו רק תמול שלשום על הספות של בית חב"ד, דיברו איתנו, אבל אנחנו מנתקים את זה, מוח שליט על הלב, עושים כל מה שצריך לעשות. אם זה לענות לעשרות או מאות הטלפונים, מחברים ובני משפחה דואגים. אם זה ללוות את הפצועים בדרגות שונות לבתי החולים ולטפל בהם. אם זה לקלוט את כל הנפגעים, נפגעי הטראומה הרבים ששרדו את הסופה וירדו מן ההר כשהם שבורים ורצוצים, אחרי שהם ראו את החברים שלהם קופאים. עושים כל מה שצריך לעשות. כששלחנו את אחרוני הנפגעים, הגיעה תאונת האוטובוס הקטלנית, ושוב נפגעים, חברים שישבנו איתם רק תמול שלשום, ושוב פצועים בדרגות שונות, ושוב יקירים שלא ישובו הביתה עוד. גם במצבים האלה יש לנו חלוקת תפקידים מאוד ברורה בינינו. חזקי עולה לשטח, מחלץ, מסדר את העניינים הטכניים, ואני מלווה את הפצועים, מחייכת אליהם, משתדלת להאיר להם פנים כמה שיותר. זוכרות את רוני? אמרתי לכם שנהיינו חברות ממש טובות. שבועיים אחרי שנפגשנו, היא יצאה לטרק עם כמה חבר'ה שהיא פגשה בבית חב"ד. ספר, התגעגעתי. ביום שהיא חזרה, עשינו בדיוק התוועדות, יום ההולדת של הרבי מלובביץ', י"א בניסן. חיים? חיים. לחיים, יום חיים, איזה מסיבה מעולה! לא מסיבה, רוני. התוועדות. התוועדות. התוועדות! ברור, מושלם. לא, רגע, מה זה היה? הוא אמר, מי שכועס נהיה טיפש. כל הכועס, אם חכם, חוכמתו מסתלקת ממנו. זה כתוב בגמרא וזה יסוד מאוד חשוב בחסידות. תחזיקי רגע. כן, שם. אני רוצה לכתוב את זה. אוקיי. אבל יש לי פה, יש לי רק טניה. אפשר לכתוב פה? אם זה דברים שבקדושה. אוקיי. כל הכועס, אם חכם הוא, חוכמתו מסתלקת ממנו. אולי. מה את? אני אומרת לך, כל פעם שאמא שלי כועסת עליי, צועקת עליי, ראיתי שזה בערך יוצא כל יום, אז אני מוציאה הרבה של המשפטים שבחיים לא היית אומרת סתם ככה. אני אומרת לך, כתבו את זה עליי, בדוק. בטח כתבו את זה עלייך לפני 2000 שנה. אולי הם היו נביאים. או שכבר אז היו בחורות צרוטות כמוך. סליחה, את חוגגת יום הולדת לרבי מלובביץ', מזל שאני צריך להרים אותו. רוני, דורי. לחיים, לחיים. לחיים. די. לא, אל תגיב, תעשי טובה. אני חייבת לתת לקוד, פליז. היא מוכנה כבר ליל הסדר. בחיים לא מנדתי פאה.
מה זה כמו פורים, אה? תראי רגע, נעזור לך לסדר את הפוני, שנייה. יפה לך דוסי. כן. לא, תסתכלי. דומות. וואו, יפה. וואו. נראה לכם שאנחנו פה בשביל מצווה? מה פתאום? פשוט בכפר חב"ד אי אפשר כל היום להיות במסוק ולמקומות הכי יפים בעולם, ובנפאל אני לא צריכה לגדל מיליון ילדים ולדבר יידיש כשבא לי כל היום בישיבה. ברור שאני חושבת שאמא שלי גרועה. הרי אותי הוא שונאת ואת האחים שלי אוהבת. זה לא קשור לזה שאני אקואיסטית שלא רואה אף אחד ממטר. קחי את הפעם שלך. נכשלתי בענק. זה כל מה שיש לי להגיד. כל כך כעסתי על עצמי. איך הרשיתי לעצמי לדבר אליה ככה, לפגוע בה ככה? אתה בטח מאוכזב ממני, נכון? אתה בטח מאוכזב שלא שלחת שליחה אחרת לנפאל, הרבה יותר טובה. לחזקי זה בחיים לא היה קורה, הוא בחיים לא היה פוגע ככה במישהו. אני חושבת שאני יודעת מה קרה לי. לרגע אחד, חשבתי שאנחנו סתם חברות. הרשיתי לעצמי להיעלב, לדבר מתוך העלבון. אבל מאותו רגע הבנתי. אין לי חברות. לא כאן. אין לי. כאן אני צריכה להיות רק הרבנית. יש לנו 5 ילדים. צביקה הגדול שלומד בארץ בישיבה, חלי שמצחיקה אותנו בלי הפסקה, שמוליק שהוא החבר הכי טוב של המטיילים, רבקי המתוקה, ויצחק הקטן שאני מנסה בכל פעם שאני מסתכלת עליו. 5 ילדים שלנו, ועוד שקיבלנו מתנה. לפני 3 שנים נכנס אלינו מנדי, אחד הבחורים שעוזרים לנו בבית חב"ד, שלידו ילד קטן ושטוף. זה בים, הוא אמר לנו. והוא ביקש פגישה איתכם. אני מסתכלת על הילד הזה מהרחוב, ורואה שכל מה שעוטף אותו הם שקיות זבל. מתחתיהן הוא עירום כביום היוולדו. הגוף שלו מלא בחתכים ופצעים פתוחים. על ראשו רעמת שיער ענקית, ואי אפשר לזהות את הפנים שלו בשל הלכלוך רב שעליהם. הוא מסתכל לי בעיניים ואומר לי, Please, help me. Please, save my life. You're good people. You're בית חב"ד people. אני לא יודעת להצביע לכם על נקודה שבה החלטתי שהילד הזה ייכנס למשפחה שלנו. אולי זה היה כשעשינו לו את האמבטיה הראשונה מזה שנים והמים השחורים אימו להציף את הבית חב"ד. אולי זה היה כשחבשנו לו את הפצעים והחתכים שלו וגילינו שהם עונש על ימים שבהם הוא לא הסכים לקבץ נדבות. הוא לא קיבץ מספיק נדבות, אבל גם לא הסכים לגנוב ברחוב. אולי זה היה בלילות הקשים, כשעזרנו לו להיגמל מהסמים שהוא צרח ברחוב כדי לשרוד. אבל כשאני חושבת על זה, אני חושבת שהרגע שבו החלטתי לאמץ את הילד הזה, היה כשלקחתי אותו למספרה. אני זוכרת אותו יושב מול הספר. הספר מוריד לו את רעמת השיער הפרועה. בפעם ראשונה שאני רואה את הפנים שלו. ילד יפה תואר. אני מרגישה שאני נזרקת בבת אחת 11 שנה אחורה. אל הילד הקטן הוא המת מהשוק. פי 100 דומה לו 2 טיפות מים. את הילד ההוא לא הצלחנו להציל. אבל את בי... השאלה איך מספרים דבר כזה לילדים שלי? איך מפילים עליהם פתאום ילד? ילדים שגם ככה חיים במציאות חיים כל כך מורכבת. עם מטפלת נפאלית במקום סבא וסבתא, עם מורה פרטית במקום בית ספר, עם מטיילים ישראלים במקום חברים. והם הסתכלו עליהם ואמרו לי, ברור. אז מה הברירה? שנזרוק אותו בחזרה לרחוב? בים לא יחזר אותנו אף פעם.
הוא מעריך ומכבד כל כך את מה שעשינו בשבילו. רשמנו אותו לבית ספר פרטי והוא קפץ מאז 4 כיתות. הוא מלמד את הילדים שלנו שיעור בהלכות כיבוד הורים. הרבה שואלים אותי, מתי נגייר אותו, איך, אבל זה לא העניין בכלל. כל מה שאנחנו רוצים זה להציל לו את החיים. ואת זה ברוך השם הצלחנו לעשות. לפעמים, בלילות, הוא מתעורר בסיוטים. חולם שהוא עדיין שם ברחוב הקשה. ואז אני באה אליו, מרגיעה אותו. ואומרת לו, זה בסדר, אמא פה. אמא פה. בארץ הזמינו אותי לדבר, לתת הרצאה בצפון תל אביב. נורא שמחתי כי זכרתי שהיא גרה שם. כל הערב חיפשתי אותה בקהל, הסתכלתי. אבל שום דבר לא הכין אותי למה שבאמת קרה. סתם, החיים יש לכם שאלות על החיים בקטמנדו, על השליחות, אז בכיף. האישה הזאת היא מיסיונרית. היא לוקחת ילדים שנמצאים במצב רגיש ומבולבל ושוטפת להם את המוח. אני לא מבינה על מה את מדברת. על מה אני מדברת? את עשית את זה לבת שלי, זה על מה אני מדברת. הבת שלי הייתה נורמלית לפני שהגיעה לבית חב"ד הזה שלהם, ופגשה שם את האישה הזאת שמדברת כל כך מתוק ויפה, אבל כל מה שהיא רוצה זה שהילדים שלנו לא ידברו איתנו. מי זאת הבת שלך? רוני אפשטיין, מוכר לך? איפה נמצאת עכשיו? איפה? בדרך חזרה לארץ מסין, אחרי שנה, אבל לא לבית שלי, לא? היא הולכת לגור אצל חברה בצפת שבטח גם לה שטפת את המוח. תגידי, אין לך ילדים משלך, עכשיו מתעסקת איתי בילדים של זרים. יש לי. יש לך? ואת משאירה אותם כאן, והולכת לך לטייל בנפאל. איזה יופי של אמא, איזה יופי של אמא. הילדים שלי איתי בכל מקום שאני נמצאת בו. עוד יותר גרוע. אני אלך אחר כך אל תגידו שאני לא אמרתי שהאישה הזאת, הילדים שלנו הולכים לשם וחוזרים דוסים משוגעים. דוסים משוגעים, כן, דוסים משוגעים. זאת הייתה חוויה שאני לא אשכח כל החיים שלי. מיד הלכתי לבדוק את כל הטיסות שמגיעות מסין. טיסות ישירות, טיסות מעבר, טיסות זולות שמטיילים טסים איתם. הכל. רוני? רוני? חני? מה את עושה פה? אוי, איך התגעגעתי אליי. אני שבוע בארץ, אני אתקשר לבית של אמא שלך? כן, אני אהיה שם. חני, תודה רבה על כל תודה שהזכרת, אוהבת אותך. אני אוהבת אותך. תודה רבה על הכל. ביי. אחרי שבוע חזרתי הביתה לקטמנדו. זאת הייתה הטיסה הכי מאושרת שהייתה לי בחיים. ככל שהתקרבתי אל הפסגות המושלגות של הרי הימלאיה, נמלאתי בתחושת אושר, בהכרת תודה. אמרתי לכם כבר, אני אישה ברת מזל.